למה אומות העולם כל כך שונאות את היהודים ואת מדינת ישראל? מה יש בנו שמעורר כל כך הרבה התנגדות? הלא עברו הימים של האנטישמיות החסלנית הנוצרית. הלא ימי הפרעות שעליהן כתב ביאליק נגמרו בשואה, לא? בכלל חלק ניכר מאוכלוסיית ישראל הגיע מארצות ערב, והיו חיים משותפים עם מוסלמים. אז למה הם שונאים אותנו כל כך? האם השנאה החלה עם הכיבוש ובגלל הכיבוש? האם מה שראינו בשבעה באוקטובר הוא תופעה שצריך להסבירה במונחי ההווה? כלומר, התסכול העזתי למשל, או כישלון של תהליך אוסלו, או שמה יש צורך בהסבר אחר בכלל? הנה, לפניכם שיחה מספר 8 בקורס, מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר, וזו הראשונה משלוש שיחות המתמקדות באמנת החמאס. בשיחה הנוכחית נברר את השורשים האנטישמיים של תנועת החמאס. אני מניח שגם אתם חשתם בזיהוי שרבים החלו לעשות בעקבות הטבח הנורא בין אנשי החמאס לבין הנאצים. יש אומרים שחמאס זה אייסיס ויש שחמאס הם נאצים. חלק מן המנהיגים הישראלים עשו בחירה מושכלת דווקא בנאצים, כי הלקח שהעסיק העולם בעקבות מלחמת העולם השנייה היה שאין אפשרות להשאיר נאצים בעולם. הם מסוכנים מדי. כך עושה ישראל בזיהוי שבין החמאס לבין הנאצים. יש רצון לחולל פה הליך דומה להליך הדנאציפיקציה שנערך בגרמניה. לא רק במובן של החיסול הפיזי של החמאסניקים, אלא ערעור התשתית האידיאולוגית, החינוכית והתיאולוגית שלו. וכן, אפשר לחסל משטרים. אז הנה שיחה מספר 8 בקורס, מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר. מתחילים. הזיהוי של מעשי החמאס עם מעשי הנאצים אינו מופרך. אמנת החמאס היא טקסט אנטישמי עמוק עם זקני ציון וכל השפיל. כפי שמתארים פרשנים ועיתונאים, האנטישמיות בעולם הערבי לא נצרת בגבול עזה. היא מפושטת בכל המרחב הערבי. הנה, אומרים שניתן לקנות את מיין קאמפ של היטלר בכל מלון ערבי שמכבד את עצמו, בוודאי בחנויות הספרים ובאקדמיה. אז בשיחה היום נברר את היסוד האנטישמי באמנת החמאס. לצורך כך נתחיל בכלל באמריקה ובמקום של רעיונות וערכים בבניית חברה, כלכלה וארגון חברתי. אז הנה מתחיל מסענו לעזה דווקא באמריקה. מיד תבינו את המהלך, הוא משמעותי מאוד, אקדמי מאוד. כדי להבין כיצד הגיע הקפיטליזם לרמה כל כך משוכללת וכיצד הפנימו הקפיטליסטים האמריקנים את העקרונות של השיטה הכלכלית בהרגליהם היומיומיים, ובכן, כדי להבין את המקור של זה ואת התפקוד של זה, בחן הסוציולוג הגרמני מקס ובר את האתיקה הפרוטסטנטית ואת השפעת הרעיונות שלה על רוח הקפיטליזם ועל המעשה הקפיטליסטי. בדומה, כדי להבין את הטבח של השבעה באוקטובר ואת מה שהוא עשוי לבשר לנו על עתידנו, כלומר כדי להבין את מעשיהם של אנשי החמאס על הרצח והשריפה והחניקה והחיתוך והקריטה, וכן כדי להבין זאת עלינו לנתח לעומק את האתיקה של התנועה התיאולוגית המוסלמית מבית האחים המוסלמים. כך לימד אותנו מקס ובר. קרי שעלינו לבחון כיצד סט של רעיונות תיאולוגיים מחולל סט של אמונות ומוליך להתנהגות בפועל. התרבות קובעת לפעמים, אמר. לצורך הבנת האמנה של החמאס, קלטתי את הטקסט המלא שלה בתוכנה לניתוח איכותני בשם אטלסטי. קידדתי משפטים בהתאם ל-53 קודים שפיתחתי במהלך הקריאה, ועברתי על הטקסט פעמיים כדי לוודא מיון נכון של כל משפט באמנה. בנוסף, נעזרתי בחיפוש מילים ממוקדות. כך אנחנו עושים במחקרים המתבססים על טקסטים. אם זה רעיונות עומק, נאומים, סקרים או מסמכים. לניתוח היסודות האנטישמיים באמנת החמאס אביא סדרה של ציטוטים אותם קידדתי תחת המושג תפיסות אנטישמיות. כשקוראים את האמנה כמכלול, למדים שמדובר בתפיסת עולם עקבית שמחלקת בין כוחות עליונים ששולטים בכל דבר בעולם, הלא הם היהודים והציונים, לבין כוחות נחותים, אך ראויים יותר, צודקים ותיאורים יותר, הלא הם המוסלמים. והראשונים, קרי היהודים והציונים, יצאו למערכה כנגד האסלאם, שמוצא עצמו חייב להתגונן מפני החדירה, הכניסה, ההתפשטות של הציונות. ואם זה נשמע לכם קצת כמו נאום של היטלר, זה כנראה כי הדברים קצת לקוחים מנאום של היטלר. כן, אמנת החמאס משוקעת בתפיסת העולם הדיכוטומית שבין שליטה יהודית לכפיפות מוסלמית. ואינך צריך להיות גדול דור בפרשנות הנקרא כדי להבין מי נגד מי בעולם. ואגב, אינני הראשון, הוא בוודאי לא היחיד לאפיין את המסמך הזה כמסמך אנטישמי.
תקשיבו לגדול ונפלא ממני, לירון לונדון, שהתפרץ ברעיון עם אחמד טיבי לאחר שקרא את האמנה. הנה דבריו של לונדון על המסמך אותו הוא מכנה היטלריסטי, אמנת החמאס. עכשיו אני קראתי אתמול את האמנה של חמאס, שהיא אמנה היטלריסטית לחלוטין. היטלריסטית לחלוטין. היהודים אשמים בכל העוולות שקרו מזה 400 שנה בעולם, המהפכות, המהפכה הצרפתית, הקומוניסטית וכו' וכו'. זה מה שיש לך להגיד על יחסך לעמדותיו של הנייה? אנחנו לא רואים עין בעין? בואו נעלעל קצת באמנת חמאס כדי להבין על מה קפץ הפיוז של ירון לונדון. נשאל עצמנו האם טוב היה שהפיוז יקפוץ גם בממשלות של בנימין נתניהו, שכנראה טיפח את החמאס אפילו יותר מאיראן. נעשה זאת צעד צעד. בואו נבין את עולמם של אנשי החמאס ואת מקומם של יהודים וציונים בתוך עולמם. מצד אחד זה מחמיא מאוד, הכוח שמייחסים לנו. מצד שני, זה חסר בסיס עובדתי עד כדי להפוך זאת לקונספירציה פרנואידית שדורשת השפוז במקרה הטוב וחיסול מונע במקרה הרע. בואו נתחיל מן השליטה של היהודים והציונים בתודעת הערבים. הם כמסוממים, אנחנו המסממים. זאת כדי להטעות אותם ולהטות אותם מדרך הג'יהאד. הנה מה שמסבירה האמנה ביחס לתפקידה החינוכי של האישה. כמו הגברים, גם הנשים באסלאם חייבות לפעול בדרך הג'יהאד כנגד היהודים. אבל האמנה מזהירה את אנשי החמאס שהיהודים סובבו את האישה המוסלמית על האצבע. הם שולטים בתודעתה מרחוק. הנה הדברים, הציטוט מסעיף 17 באמנה. האויבים שהם היהודים הבינו כבר את תפקידה של האישה המוסלמית. והם מביטים עליה וטוענים שאם יוכלו להכוונה ולגדלה כרצונם הרחק מן האסלאם, אזי הם ינצחו במערכה. לכן אתה מגלה שהם מקדישים לניסיונותיהם מאמץ ממושך באמצעות הסברה, סרטים ותוכניות הלימודים, אותן הם מנהלים באמצעות כלי השרת שלהם, המשולבים בארגונים ציוניים שמאמצים שמות משמות שונים, כגון ארגון הבונים החופשיים, מועדוני הרוטרי וקבוצות ריגול, וכמו כן קבוצות אחרות שכולם אינם אלא מאורות של ערס ושל מהרסים. לארגונים ציוניים אלה ישנם משאבים חומריים עצומים המאפשרים להם למלא את תפקידם בתוך חברות שונות במטרה שהן תקיימנה את פעילותן בלי שהאסלאם יהיה קיים בזירה וכדי שהוא יהיה מנוכר בקרב אנשיו. לכן על המוסלמים למלא את תפקידם כשמדובר בהתמודדות עם תוכניות או מזימות של אותם מארסים, וביום שהאסלאם יוכל להכוון את החיים הוא יחסל את הארגונים האלה, העוינים את האנושות ואת האסלאם. וואו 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 וואו. אוקיי, אז כבר מן הדברים האלו ניתן להבין שלפי הבנת החמאס, יש ליהודים יד נעלמה שמגיעה לכל מקום ושולטת בכל דבר. דרך ארגונים, טובי לב וחמודי פנים, בעיקר דרך תוכניות לימוד שמטעות את המחשבה המוסלמית. כל מה שמגיע מחוץ להכוונה המוסלמית הוא יהודי, גם אם זה ארגון האומות המאוחדות שישראל מתאבת בעצמה. וכל מה שמגיע אל האסלאם מבחוץ מיועד להחליש את האסלאם ולמנוע ממנו לקום כנגד היהדות. לדברי האמנה, ביום שהאסלאם יוכל להכוון את החיים, הוא יחסל את הארגונים האלה ואת שולחיהם, היהודים והציונים. הוא יצא להשתחרר, לצאת מעבדות לחירות. אבל יש כאן דבר נוסף. האמנה מעוררת במאמיני האסלאם חשד בסיסי בכל מה שמגיע מבחוץ והתנגדות אוטומטית כלפיו. היא מעודדת חשדנות ועמדת פנים למול התורמים החיצוניים, אפילו הצלב האדום ויוניצף. המאמינים מפתחים סוג של תודעה כפולה, עליהם לחייך לתורמים כלפי חוץ, אך לזכור תמיד שמי שעומד מולם הוא אויב שלהם. גם אם הוא מביא להם תוכנית לימודים חדשנית, סיוע רפואי או מזון, אנשי האסלאם חושדים כי עומד מולם אויב או שליח של האויב. עליהם להיזהר מהם ולהזהיר אחרים מהם. עליהם להיות גלויים עמם. אסור לומר להם את מה שבאמת חושבים. כי הם מאמינים שהיהודים יסובבו אותם על האצבע. וכעת נסו להיכנס לדיאלוג אותנטי עם מי שזו נטיית החשיבה שלו. מי שאומן לחשוב כך מיומו הראשון. בואו נעמיק חפור, אם כי לא צריך לחפור, כי האנטישמיות בעצם מונחת גלויה לעיני כל. הנה סעיף 22 שמגדיל לעשות בפנטזיות של הדמיון בדבר עוצמתם של היהודים. שימו לב לנוסח. האויבים תכננו היטב את מעשיהם במשך זמן רב ופעלו כדי לצבור נכסים חומריים אדירים ורבי השפעה שאותם שיעבדו לשם הגשמת חלומם.
כך באמצעות כספם הם השתלטו על אמצעי התקשורת הבינלאומית, סוכנויות הידיעות, העיתונות, בתי ההוצאה לאור, תחנות השידור וכיוצא בזה, על הכל הם שולטים. זאת ועוד, באמצעות כספם הם הציתו מהפכות במקומות שונים בעולם כדי להגשים את האינטרס שלהם ולקטוף את הפירות, שהרי הם עמדו מאחורי המהפכה הצרפתית, הקומוניסטית, ורוב המהפכות שלהן שמענו ואנו שומעים. על מה הם מדברים אלה? באמצעות כספם הם גם הקימו ארגונים חשאיים הפרוסים במקומות שונים בעולם, וזאת כדי להרוס את החברות השונות ולממש את האינטרסים של הציונות. מדובר בארגונים כגון, מסכנים כל הארגונים האלה, הבונים החופשיים, מועדוני הרוטרי, ליונס, בני הברית ואחרים, כולם הם ארגוני ריגול הרסניים שבאמצעות כספים הצליחו להשתלט על הארצות האימפריאליסטיות ולהמריצן להשתלט על ארצות רבות כדי שיוכלו למצות את האוצרות שלהם עד תומם ולהפיץ בהם את שחיתותם. וואו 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 וואו. ובכן, די ברור מן הלמעלה כי בראשם של אנשי החמאס היהודים שולטים בעולם כולו, והם עושים זאת באמצעות כספם, והכסף כידוע בא מממלכת החומר, וכל מה שמזוהה עם הממלכה האפלה של החומר הוא סטני. כך קיבל הדימוי האנטישמי של הרוטשילדים מן המאה ה-19 גלגול מחדש, אך לא כל כך מקורי. לדברי אמנת החמאס, העולם כולו נשלט בידי היהודים, והם שולטים בו בעורמה נסתרת. אפילו מדינות אימפריאליות כמו בריטניה יצאו לכיבושים בעולם, לא מתוך מניע פנימי משלהם, לא מתוך רצונם או תרבותם, אלא כיוון שפעלו בשליחותם של יהודים. היהודים הם הכוח הנסתר, הכוח הסתני ששולט בחול ביד נעלמה ומניע את הכל. והאימפריות אין הכוח, היהודים הם המוח, הנוצרים הם החומרים, היהודים הם התוכנה. לצופים ביוטיוב, אנחנו נעצור פה. השיחה המלאה מופיעה בקורס מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר. הקישור לקורס בפרטים שמתחת לוידאו. בקורס יש עוד דברים שכאן אינני יכול לשים או לומר. אבל גם אם לא תצטרפו לקורס המלא, לא תתחרשו אם תקשיבו לשיחה נוספת מהקורס שמיד מגיעה בקישור שלפניכם. עד לשיחה הבאה, אני פרופסור גד יאיר.